הגעתי לאינפיניטי כי מאוד הייתי מעוניין לאתגר מחשבתית את היום יום שלי. הייתי מהנדס מכונות לפני, עבדתי בכמה משרות, ראיתי שזה קצת ממצא את עצמו, ותמיד היה לי איזה חלום ישן כזה להתפתח בתחום התוכנה. זה מאוד אינטנסיבי, ולכן גם הקשרים החברתיים שמתפתחים פה עם שאר חברי הקבוצה הם מאוד מאוד עמוקים. אני רואה בזה משהו כיפי, בשונה מאקדמיה ששם מרגיש קצת כל אחד בסירה שלו, ופה זה מרגיש שכולם ביחד. ההתקדמות היא קבוצתית, היא לא יחידנית, והערבות שמתפתחת בקבוצה ובאופן כללי בהכשרה זה משהו שאני רואה בו ערך עליון שלא משאיר אנשים מאחור. מעבר לזה שהיא מקנה לנו כישורים מקצועיים, היא גם עוזרים לנו להתפתח ברמה האישית ואיך לעבור להם. תודה.